זוהר החמיץ בשבוע שעבר פנדל גורלי מול הפועל באר שבע. היום הוא מחמיץ את המשחק הגורלי מול מכבי נתניה בגלל כרטיסים צהובים. ביתר, 5 נקודות מתחת לקו האדום, חייבת לנצח את נתניה, שחוץ מזוהר היא חסרה גם את עופר טלקר הפצוע. נתניה תצטרך להסתדר בי אמיר שלח, שלא עבר את מבחן הכשירות. אבל אחרי שניצחה בשבוע שעבר את מכבי פתח תקווה, נתניה יכולה לשחק רגוע. ליאור גניש מצטרף לרביעת ההגנה, ישראל צביטי חוזר להרכב על חשבונו של רביד גזל. דקה דומיה באצטדיון טדי, לזכרו של ניסן אברהם ז"ל, חייל שנפל בקרב רפיח ים לפני שבוע, וגם שחקני ביתר היום עם חולצות לזכרו של ניסן אברהם, זיכרונו לברכה. דקת הדומיה כמובן גם לזכרם של כל חללי הפיגועים, כולל זה שהיה בירושלים, רק אתמול. שמבו, משחק טוב מאוד היה לו בשבוע שעבר, מול באר שבע. שוב מזרחי, כדור טוב, זה יכול להיות 1-0! ופשקו עוצר על הקו את הנגיחה הזאת של ויקטור פאצ'ה. ההזדמנות הטובה הראשונה של ביתר ירושלים, איתן מזרחי, הגבה יוצאת מן הכלל, פאצ'ה מגיע, נוגח כמו שהוא יודע, אבל פשקו עוצר על הקו, ואין שער. פאצ'ה, שנדו, מיכאלנקו, איזו בעיטה נהדרת של קונובלוב. הדור ארוך לכיוונו של תמאש שנדו. עצמו לו את ליאור גניש. עכשיו שנטלסניקוב. איפה הביתה? חסן, אולי הוא איבד. חסן מנסה להסתדר לעצמו את המצב. עוד ניסיון. ביתה חזקה, אולי כדור עונשין מ-11 מטר אם הכדור פגע באוזן. והחמצה בסופו של דבר. ביתר לא כובשת, ז'נטל לסניקוב מחמיץ את המצב המצוין הזה. האם היה כאן פנדל? זאת השאלה ששואלים מועדי ביתר. הכדור של מיכאלנקו פוגע בידו של אוזן, ושוב חיים יעקב קרוב, וחיים יעקב קובע בבירור כדור ירוי, מבחינתו אין פנדל. זה תהיה בזכותה של ביתר. הכוון זטלמן מסמן. אוקיי, זה היה לא לעניין בכלל. איתן מזרחי דוחף. אולי עמוס ניחאי שעושה כאן הצגה קטנה, אבל הדחיפה הזאת הייתה מיותרת לחלוטין. חיים יעקב מוציא את הכרטיס הצהוב לאיתן מזרחי. מזרחי מחפש למי למסור. שנדור. כדור לא טוב של קונובלוב. ושוב נתניה עם צרפתי. עכשיו עם סאסי, זה יכול להיות 1-0! 1-0 למכבי נתניה! לירון וילנר מבקיע ומקרב את ביתר ירושלים לליגה הלאומית. וילנר מוצא את עצמו לב אדום מול קונפיין, בעיטה חזקה. הנה המסירה של סאסי, איפה ההגנה של ביתר? ההגנה שבסך הכל עושה עבודה טובה במשחקי הבית, אבל יש עוד הרבה זמן לשחק. 1-0 לנתניה! טלסניקוב, חסן, כמה שאיציק זוהר חסר היום, שינווט את העניינים, אין נבדל, צריכה להיות שוויון, כן! אבל יש דגל לנבדל, אין שער, שנדור כובש, הכוון ארז זטלמן מניף את הדגל, והשופט הרביעי לירן וקסברגר צריך לעצור שם את אברהם לוי שלא יגש לכוון. שימו לב עכשיו בזמן המסירה, ברגע זה, יש שם נבדל של תמה שנדור, וההחלטה של חיים יעקב נכונה, השער הזה נפסל בצדק. אין לך פסקה, אין לך פסקה, אין לך פסקה אליך. כן, הייתה כאן אווירה של מזרחי, ומזרחי מקבל אדום! זה כרטיס צהוב שני לאיתן מזרחי! כרטיס אדום לאיתן מזרחי, וביתר מוצאת את עצמה ב10 שחקנים. כמה חבל וכמה עצוב לביתר ירושלים מה שקורה כאן בדקות האחרונות. איתן מזרחי, הצהוב הזה היה מגיע לו, אבל הצהוב הקודם השטותי על אותו ויכוח בגלל כדור חוץ כל כך מיותר. חילוץ טוב של דוד אמסלם, ועכשיו חסן, רגלה מולו,
גם אוזן מגיע כדי למנוע מחסן את ההזדמנות הזאת. חסן הולך לבד, מוסר עכשיו, זה צריך להיות השוויון. איזו החמצה של ויקטור פאצ'ה. זה היה כל כך קרוב לאחת אחת. אין מזל למיתר, אין מזל לאלי כהן. אלה דקות טובות של ביתר, אבל היא צריכה לנצל את הלחץ הזה כדי להשיג שער, כי אחרת זה לא שווה כלום. אולי עכשיו זה יגיע. הכדור הזה הולך פנימה. פאצ'ה! אחת אחת! ויקטור פאצ'ה משווה לביתר ירושלים! ביתר מצליחה לחזור מפיגור בעשרה שחקנים, ומי שעושה את זה הוא ויקטור פאצ'ה. בשער הליגה השני שלו העונה. עבודה מצוינת של תמה שנדור. הפעם אורי אוזן לא מצליח לעצור את פאצ'ה כמו שעשה בפעמים הקודמות. הפעם פאצ'ה מתגבר עליו. מיקום לא טוב של השוער מרטין פשקו שמגיע לכדור, אבל לא מצליח למנוע את השער. ביתר משיגה את השוויון, ויש לה עכשיו יותר מחצי שעה כדי להשיג גם ניצחון. שנדור יכול ללכת עד הסוף, עדיין שנדור! מבצע ענק של שנדור, אבל מרטין פשקו הגיב נהדר למבטא הזאת. אין שם נבדל, עבירה של אוזן מאחור, זה צריך להיות כדור חופשי, וגם צהוב אדום לאוזן! אדום לאורי אוזן! אורי אוזן הולך לקמה ואומר לו, אתה ראית שלא עשיתי שום דבר. הנה העבירה של אוזן על מנור חסן, הוא עוצר אותו מאחור, הוא תופס לו את היד. חסן היה האחרון בדרך אל השער. הנה התגובה של אלי כהן, אדום אדום הוא צועק, ואדום אדום הוא מקבל. טוב עכשיו לחסן, מפנה לעצמו דרך, בועט חזק, וכובש! 2-1 ביתר, מנור חסן עושה את זה! מהפך כאן בטדי! שער מספר 8 עונה למנור חסן! שער שלישי שלו בתוך שבוע ימים! איזו חגיגה של ביתר ירושלים! חסן עושה הכל לבד! מפלס לעצמו את הדרך, בועט חזק. מרטין פשקו שעד עכשיו עשה עבודה מצוינת יכול בהחלט לבוא בטענות לעצמו. זה שער של שוער, עם כל הכבוד לחסן. ביתר 2 נתניה 1. אמסלם עם הכדור הזה לפאצ'ה, הוא צריך לראות את חסן בצד השני, אבל הוא הולך לבד! לא, הוא מוצא את חסן בסופו של דבר. אף אחד לא מצטרף חוץ מהשניים הללו. חסן! מנסה לכדרי מול פשקו במקום למסור לפאצ'ה הפנוי. ותראו את הכעס הזה של איציק זוהר. איציק זוהר תופס את הלב, את הלב הוא תופס. והנה זה מגיע! ביתר ירושלים 2, מכבי נתניה 1. בסך הכל ניצחון חמישי לביתר העונה ב-28 משחקים, אבל הניצחון הזה מחזיר את התקווה לקבוצה של אלי כהן. הם עדיין במקום האחרון, אבל נותרו עוד 5 משחקים, וביתר תילחם עד הרגע האחרון. שער מאוד יקר לי עצמי אישית, וכמובן לביתר ירושלים ולקהל ענק שיש מאחורי. שער הזה ישב אתכם בליגה? בעזרת השם. אני... כרגע זה לא... אין מקום בדיבורים, אני רוצה להעמיך ציפיות, כי אנחנו מדי מקום אחרון. ירושלים נגאלת בייסורים, וכנראה שזה כך יהיה עד הסוף. אנחנו עלינו למחצית השנייה חדורים, נחושים, ועשינו את המהפך. אני שמח שהנשמה חזרה ויצאה לנו תרתי משמע, והצלחנו לנצח את המשחק.
היה משחק חשוב לבית"ר. המשך, משחק זה לא קובע, ההמשך יקבע. אם ימשיכו במומנטום, זה יעזור ואולי נשאר בליגה. בית"ר עשתה את זה בעבר, בית"ר תעשה את זה בהווה עוד הפעם. תגיד, אם היית מקבל קרדיט יותר גדול מהמאמנים שלך, עם שמונה שערים עד היום, סך הכל מאזן מכובד ביותר, אולי כבר בית"ר הייתה נשארת בליגה. אני לא מתייחס לכל הדברים האלו. את הסיכומים אני אעשה, אני אישית, לאנשים שמאמנים אותי יעשו את הסיכומים בסוף העונה. אני נותן תשובה במגרש ולא מוכן לדבר על זה. כן, נגלת בייסורים, ירושלים, כמו שאמר אלי כהן. אוקיי, מנור חסן לא מוכן לדבר על זה, אבל בואו אנחנו נדבר על זה. בחוכמה, רשימת המבקיעים של בית"ר ירושלים. בחוכמה הוא עושה, אגב. שהוא לא מוכן אוקיי, לדבר על זה. אוקיי, אבל בחוכמה אנחנו נעשה שכן נדבר על זה. כן. בניצחונה הנדיר, רשימת כן. המבקיעים, פאצ'ה, מנור חסן. כן, לא מפתיע, שני חלוצים מחוננים, שני שחקנים שהביאו אותם בכדי לכבוש שערים. ושלא ראינו אותם מספיק לא על הדשא. לא ראינו אותם מספיק על הדשא, ובהתאם לזה גם התוצאות. אלי כהן היום היה הרבה יותר רגוע, מוכרח ל...